ולוגמס יום 6! תחי, מה? למה נעלת אותי מהארון? שקט, לא אמורים לדעת שחטפתי אותך! סתם. אוי, זה היה טוב. סיר. אז ולוגמס יום 6, האשטאג... התחלנו. וואו! ולוגמס התחיל בלעדיי! מי ראה כאן את מיכל מצוב? אתה ראית אותה? לא ראיתי. ואתה ראית אותה? לא. תגידו לי את האמת, ואתה? לא, לא הייתי. ראש של מישהי שעושה. איך להגיד את זה? אז כרגיל, אחותי מנצלת אותי, אני רואה שאת עושה לב. אז כרגיל, אחותי מנצלת אותי, סתם, ממש לא, את אחותי, מותר לך הכל, גם לקחת לי את הדירה, סתם לא, עד כאן. אז אחותי, יעלו שקפה עליה, באה לבקר אותי, שאני לא אמרח עלייך את כל המייקאפ שלי. מאוד התגעגעתי אלייך, אפילו שאנחנו מדברות כל יום, אני חייבת להגיד לכם שיעל היא בין החברות הכי טובות שלי. אני מאחלת לכל אחד ואחת שהאחים והאחיות שלכם יהיו החברים הכי טובים שלכם. יעל יודעת עליי הכל, דברים רעים, ג'וסים, וגם דברים טובים. ממש אני לא מלאכית, אבל תודה, תמשיכי. למה הם קוראים לך אנג'ל? אין לך כנפיים, את לא מלאכית. לא, אנחנו קרובות לאש, כאילו. נכון, אנחנו מתחממות. אני באתי לשרפת. וואי, כן, אני שלא תשרפי, אומייגד, חיים שלי. כן, קצת מתחממות, למה קר היום ירד גשם. לשם שינוי, אני חשבתי שריקוד הגשם לא עובד. עובד, זה אני, הגשם ירד בזכותי. אני עושה ריקוד השמש, נראה לי, זה למה זה לא עובד לך. אני כזה... הורסת לי. ואת כזה. נעשה הול קניות. קניתי קריות. הסרטון עולה עכשיו. איכס, הוא ממוסחר. באמת אבל. הוולוג הזה בשיתוף פעולה עם אתר שיין, אבל נעשה סקירה כנה לגמרי. מה אהבנו, מה לא. אני אומרת בוא נתחיל. קימי דמלוי. חי. באה אליי, לא מבין. אוי, הבאנו סיכים מיד. יו, עכשיו נריב. לא. אני לא אוהבת אותך. הגיעו שתי חבילות הפעם. תפתחי את זה. לא מבין את זה בצורה. ברבא, אל תהיה עדינה. אגב, ב-12 ל-12, אז יש להם עד 85% הנחה על כל האתר. זה כזה בלק פריידיי. והם גם הביאו לי קוד קופון חדש. 15% הנחה מכל מחיר. נשתלם לכם עד 500 שקלים. אימוש ואבוש קנו פלאפונים חדשים. היה להם את הגלקסי 8 נראה לי. ואוי. והם קנו את הגלקסי 22, נכון? האמת שאימא בחרה את זה. מתאים לאימא לבחור סגול. כן, ממש. מבפנים זה לא איכותי, בואו. זה כזה פלסטיק, אני לא בטוחה עד כמה זה ישמור על הפלאפון, אבל בגלל שיש כאן את הארנק החמוד הזה, אז אולי זה כן טוב. הנה כן, אפשר להכניס לכאן כרטיסים. וזה של אבוש, הוא בחר בצבע חום, זה ממש כאילו מכסה גם את המסך. מבפנים זה גם, זה ארנק כזה, אפשר להכניס כרטיסים. יש לי שולחן עבודה, מן הסתם, שאני עובדת עליו ושמה לדברים בזה. חשוב לי שכל הדברים שיהיו מסודרים. פה זה נפתח. כן. ואני יכולה לשים פה באמת דברים, ויש לי הרבה ספרים בזה, אני מקווה שזה יחזיק את זה טוב. פה אני יכולה לשים כל מיני דברים, יש לי הרבה פתקים. וממה זה עשוי? פלסטיק. כן. יאיי! הזמנתי גם מגן לפלאפון שלי, בגלל שהמגן הזה מתפרק לי. אני רק מוציאה אותו, וזהו. הוא שימש אותי מלא זמן. ביי. פשוט הזמנתי מגן רגיל מפלסטיק. טאן טאראט. תשמעו, זה לא איכות מטורפת, זה גם לדעתי לא יגן טוב על הפלאפון. אני אשים גם את הפופ סוקט. בוא נראה שאני שמה את זה באמצע, אימאלה. כן, יושב יפה. הייתי צריכה לרכב שלי לשים את הטלפון בשביל הווייז, כמה שהדבק שלו ידביק, כי הדבק לא נראה כזה חזק. ואז זה כאילו, הטלפון יושב על זה. היה לי כבר כזה משין, הוא החזיק לשנה, שזה יפה. וואו, קוראים לזה סיליקון סאקר. שקר! זה נראה לי גם סוג של ארגונית. זה אמור להיראות ככה, זה גם מפלסטיק. אני יודעת מה זה! תעצמי אליי, אם את יכולה לראות את זה. זה ממופט של שין. מי שמכיר, מופט זה יותר כזה דברים נעימים, כזה איכותיים. אוקיי, אני מאוד אוהבת את האומן הזה, בזה. מה זה? איזה אומן זה? פיקאסו? לא. ון גוך. אני רוצה...
רציתי לומר ון גוך. וציפית לקרי. ליפוח, לסיים את הקרי. בד יותר טוב לאור הפנים. כן, ולשיער, איך קוראים לזה? זה אמור להיות בד כאילו סטן. לפני שנמשיך בוולוג שלנו, את יודעת מה עכשיו? פינת הוולוגמס! את צפה בכל הוולוגמסים שלי. לא, לא ידעתי שאת עושה את זה עכשיו. אוקיי. את יודעת מה עכשיו? פינת הוולוגמס! יפה, וואו. עליתי לבד. מדהים. חכמה. וואו, מושלמת. תודה. החידה של הוולוג הקודם הייתה ממש קשה. אז התשובה הייתה... דצמבר. בדיוק, בגלל שזה 12 אחים, יענו חודשים. ודצמבר זה החודש האחרון, ה-12 בשנה. אבל זה גם החודש הראשון של... חורף. בדיוק, אז הוא גם אחרון, אבל גם ראשון. ומי שצדקה זו תהילה לוי, חידה מסובכת, ניקיטה השם. אז הפעם נעשה לכם חידה קלה. החידה היא כזאת, אני אף פעם לא עולה למעלה, אבל אני תמיד יורד למטה. יפה! אני יובל מבולבל. סתם לא. אז יובל מבולבל יעשה לנו עכשיו... בלולדוב. מדידות. זה מעיל פלאפי. זה מהמם, אני חייבת להגיד. זה קצת מזכיר לי את המעיל החדש שקניתי עכשיו, האדום. אחד לאחד מבחינת לחור. זה הקטע של... משום לך מאחורה. מה כתוב? Sincerely don't mind. אני לא יודעת כמה רואים את זה. I really don't mind. Really don't. Team Dandy. מתנצלות, כשאנחנו ביחד זה לא טוב, כי אנחנו מתחרפנות. אז אם אתם חוטפים קרינג', פשוט אל תצפו. Oh my god, I'm so cool. נתקע לי השיער פעם. Now I'm cool. Oh my god, girl, yes, give it to me. Don't speak to me. Oh my god. נוריד את המייל, אני אחזור להיות נחמדה אולי. איזה מידה זה? שמאל. כמעט יכולתי לגנוב לך את זה. נעבור למייל האחר, שהוא גם כזה. לקחתי את שניהם כי הייתי בטוחה שהם לא יביאו אחד. נראה לי איכות אחרת. הוא הרבה יותר, נראה לי, מחמם. כן, הוא גם יותר עבה. הוא יותר גדול. זה נוח לך? אני לא רוצה לדבר עם אף אחד עכשיו. אומייגאד, איזה מידה זה? שמאל. מה? זה לא שמאל אחותי. אני לארג'. זה עולה עליי. אבל זה לא אני ייצרתי, זה הם ייצרו את זה. תקשיבו, לא מידה אמיתית. תיקחו את זה במידה שמאל, למה זה ענק. אם אני אקח במידה שלי, זה יהיה ענק. וואו, אני יכולה לגנוב לך את זה. אבל לא, אני לא כזאת. קחי את זה. מה לא כזאת, ניקיטה? She's lying! She's lying! היא גונבת לו את כל הבגדים בארון. נראה לי לענבל יש משהו דומה. נכון, יש לה אותו דבר האמת. זה סופר מחמם, זה פליז רגיל, אפור. מה אומרת? אני אוהבת, ממש. אתם רואים את השביל פה? חבל שאין פה מרת גוף. את רוצה להביא את המרת גוף לכאן? בוא נעשה את זה יותר חכם. אם את שוברת אותה, זה 7 שנים של מזל רע. עוד ככה יש לי מזל. Yeah, thank you. תראי. וואי, פלאפי. בטירוף, אני לא חשבתי שזה יהיה כזה פלאפי. וואי, זה נעים. בשיעיל זה היה נראה הרבה פחות פלאפי מזה. יו, זה מהמם. זה לא כיסים אמיתיים, חרטטנים. אני סונאת שהם שקרים עליי בכיסים, אני בן אדם של כיסים. הם כאילו, מה זה פיפי חרטטנית? פיפי. חרטטנית. ממציאה. הכי לא קרה. או במקרה הזה קרה לגמרי. במכנסיים סונאת שעובדים עליי. יו, אם עובדים עליי ואין כיסים במכנסיים. שנאת חיי. וואו, אחותי, זה יפה. זה מצחיק אותי שאני אומרת לכל החברות שלי אחותי, וגם לאחותי אני אומרת אחותי. בסדר, אני עושה את זה. אבל זה לא כי את אחותי, זה פשוט כי זה סלנג. עכשיו מעניין מה יהיה אחרי הכביסה. אולי אחרי הכביסה זה יהרס. כן, או שזה יכול להיות גם ישיל. כרגע זה לא משיל. לא. אבל הרבה דברים ששיל עלולים להשיל, זה כרגע נראה שזה בכיוון הטוב. בוא נראה מה ההמלצות שלהם לגבי כביסה פה באמת. אל תחפשו. לא, כתוב, בסדר, כרגיל, כל ההמלצות הרגילות. עוד משהו שחור שהוא מעיל. זה המעילים האלה שהם יותר נגד גשם. מעיל רוח. אני הולכת ללימודים, בסדר, מי שלא יודע, אני סטודנטית. ואני לא רוצה לתקוע בתיק שלי יותר מדי דברים, כולל סוואטשר, כי לרוב אני בן אדם שלפעמים גם חם לי אולי, אני מורידה. ולא בא לי שילך ליבוד, אני שמה בתיק. זה דק, זה גם נכנס לתיק, וגם זה מחמם כאילו ברמה כזה טובה. זה ניילוני כזה, רעיון מעולה, תמיד אוהבים לריב על המזגן, תדליקו, תחבו. אז פשוט תשלפו איזה מייל דק, וזהו. המידות של החורף שלהם לא כאלה מדויקות. גדולות. זה יותר גדול, אז תזמינו מידה פחות. או, הכיסים פה אמיתיים! די! ניי, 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 ניי,
וואי, תקשיבי, בטח השכנים מהחלון, הם כזה, מה הם עושות? אני בודקת את כל הביקורות, זה הקטע, ברובה אומרים, בול המידה, בול הזה, ויש את האלה הקטנים שאומרים כאילו, קחו מידה בכלל בעל, ואני כזה מידה בעל, no way, no way girl, I ain't doing it, you think you didn't girl, but I won't do it. No, babe, don't lie. הזמנתי, הגיל הפנינה. פשוט אני אוהבת דברים כאלה חמודים, כהגילים. נשים את זה עכשיו? את לא חייבת. לא? את לא חייבת לי כלום, גם אם בחרת לעזור ולקום. שימו לב, התכשיטים שלהם לא איכותיים, כאילו, אל תצפו עכשיו שזה יהיה איזה זהב. יש כאלה שיש להם רגישות, אז לא הייתי ממליצה. לי נגיד אין, אז אין לי בעיה לשים דברים כאלה. זהו, גם אני גיליתי שאין לי רגישות. קצת נראה גדול האוזן שלי, אבל נראה לי זה גם הרבה קשור. בואו נראה לכם את הסוגר. כאילו סיליקוני כזה מוזר. אני ממליצה לכם, אם יש לכם סוגרים אחרים בבית, אני קניתי חבילת סוגרים שיהיה לי. תחליפו את הסוגר. Are you ready for it? Puff! Okay, next thing, girly girl. I'm gonna rock your world. וואו, זה נעים. או איזה בד נדיר. אבל שוב, נראה גדול. למה הכל נראה גדול? תביא לי את זה. אני בעלם שזה איכות של שיעין. כאילו, ההרגשה לייקרה. תקשיבי, לא מתאים להם איכות כזאת. זה סמול. טוב, זה נראה מדיום. זה לא סמול. זה מדייזי, שהאופנה שלהם היא קוריאנית. אני לרוב כל המם. כאילו, הכרתי אותם דרכך. Thank you, next! וואו! זה סט! הבד נעים, הכיסים אמיתיים. די! דינג דונג! דינג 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 דונג! גרל, וואו! זה מחמיא לך ברמות. רשום כאן happiness. I don't want to speak to anyone! והכיסים כאן, לשם שינוי אמיתיים גם, גם במכנסיים. גם פה רשום לך happiness. כן. חברים, זה לא נראה שמאל, לדעתי זה מדיום. אני שק. אגב, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה את כל הכישורים של כל הפריטים שיעל מראה עכשיו. כדי שתוכלו להיות כמוני. סתם. אני מבטיחה לכם שיעל לא סנובית. יעל הסנובית! אומייגאד! תזכרו את השם! תגידו לי אם אתם זוכרים את הסדרה של מיכל הסנובית. אני רוצה לראות מי כאן צופה ותיק. אוקיי, אוקר. הזמנתי את זה. מגלוב מוד, שזאת כאילו החברת ספורט של שין. זה נוח, נעים, בטירוף. יש בזה גם חזייה מובנית, אבל אני לא רדתי את שלי, אז תתעלמו. אבל אפשר, ואני גם סומכת על החזייה המובנית לרוב. כי באמת במידה, לקחתי את זה במדיום. זה יושב עלייך ממש יפה, אני חייבת להגיד. זה גם לא שקוף. לא, זה לא. זה גלוב מוד באמת יודע מה הם עושים. החברת ספורט שלהם, הבגדים שלהם, אני משתמשת ואני נהנית יותר מכל מקום אחר שקניתי. אני גם ממליצה לכם על מלאיה, המותג של טל כהן. שיש לה בגדי ספורט מהממים. מאחורה זה גם נראה מהמם. הטייץ גם היא גלוב מוד, וכל העניין של הטייץ זה הקריס קרוס, אוקיי, פה, שהוא בלי תפרים. זאת אומרת, אין לו יותר מדי תפרים. זה לא מגיע כסט, זה מגיע בנפרד. נכון. או, גרל, וואו! אבל איכות לא וואו. כן, לא וואו, אבל בוא נראה איך זה די ספוגי כזה, נראה לי זה יארס מהר. מבחינת עיצוב, אהבתי אותה. לקחתי בול במידה. גדול עליי, כמו כל השאר פה. באמת, איזה בסה. עכשיו, לא גדול עליי בטירוף, אבל אם אני עושה ככה, אני מרגישה את הרגל רוצה להתנתק מהנעל. כן. אבל אני כן יכולה לעשות פריצה, זה לא ילך לי בסדר. אז לקחת מידה אחת מתחת. לא 100% נוח. אני מנסה להסתבך עם זה. בקיצור, הוא לא ממליצה. לא. Everybody now. ברץ. קיצר, למה ברץ? כי זה נותן לי פשוט בעיים של ברץ. ולי מה שיש להגיד זה פי. טוב, טוב, מי מביך. זאת? פלטפורמה כזה, ברצי כזה, זה למה זה ממש מביא לי את הברץ? אני חייבת להגיד, אני לא אוהבת את הסנדלים, אבל הסמלה מאוד יפה. אני חושבת שכל אחד צריכה, תמיד אומרים, סמלה שחורה, קצרה, והבית, יש כזה משפט. כן, little black dress. כי למה רציתי אותה? כי רציתי לשים מתחת חולצות לבנות כזה, יש כזאת אופנה ששמים מתחת חולצה לבנה, ארוכה, ואז אפשר ללכת עם זה גם בחורף, איזה חמוד, וחשבתי שזה יהיה קטן מדי, אבל לא, אפילו זה גדול. זאת אומרת שאם אני אשים חולצה מתחת יכול להיות שאפילו יהיה לי עוד יותר גדול פה. לגבי הסנדלים, הסוגרים שלהם
מעצבנים. עכשיו אני יודעת לסגור אותם, ואני סוגרת אותם בצורה של לסגרת לי טוב, את רק מגיעה לנעליים, את ממהרת נורא, אין לך זמן להתעסק בדבר נכון. הזה. נכון. להנדס עכשיו את הסגירה, וזה הידוס קצר של סגירה רק שאת מבינה. בקיצור, תעשו סגירות יותר טובות לנעליים. כן. וגם כאילו. זה בא עם דף הסבר, דף הסבר לסגירה של נעל. ממש. ובן. פה החולצה עולה עליי מצוין, אבל כאילו באזור החזה, איפה שצריך שהמתיחה תהיה טובה, זה כאילו לא סוגר קצת מציץ, כי אני לא אוהבת שרואים דברים. הבד, אני טוב. מאוד אוהבת. הוא עווה, הוא לא שקוף. כן. המכנסיים, okay. אחותי. זה ניילון הבד הזה. לא באמת? עווה. אומייגאד, נכון, איזה מבאס. עכשיו, יש לזה כיסים שזה כן יתרון. מאוד אהבתי את כל החלק הזה עם הכפתור, אבל עדיין זה לא שווה את זה. זה מהמם. לוחץ באזור הבוטן. מבאס. מה שכן, זה במידה. דמוי אור. איך תחבסי את זה? צריך להיות עדינים. זה למה אני לא אוהבת דברים כאלה, כאילו... הם כן יפים, אבל זה בעייתי בכביסה. נכון, וכיסים בביטחון. אה, מהמא, אוו, אוו, גרל. א', לקחתי את זה באזור של הבנים, קצת רופף, והחוט לא מספיק אפשר להקטין את המכנסיים, זאת המידה הכי קטנה שהייתה שם, זה שמאל של בנים, הגיוני. מבחינת הבד, זה ניילון, אבל ניילון שהוא עווה, שזה טוב. כי זה הסוג בד שציפיתי גם שזה יהיה. אני אישית לא אוהבת את הבד. הכיסים מאחורה לא אמיתיים. מיותר. אבל פה כן אמיתיים, ובואו גם פה אמיתיים. זה למה לקחתי את המכנסיים, אהבתי את הקטע הזה. סטייל רחוב שאני מאוד אוהבת את סטייל רחוב. השרוכים, דאון אחד גדול. כמה שרוך. יעל נוטשת אותי וחוזרת הביתה. וואי, my life is so sad. יעל במיטבה היום. רוצה להגיד מה שיוטיוברים תמיד אומרים, או יותר נכון אני? תעשו לייק, תירשמו, תפעילו את הפעמון. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו... גרגמל. גרגמל! גרגמל חיים שלנו. אז אני ויעל נפרדנו, ויותר מאוחר נסעתי לאירוע שנמצא בחיפה, במושבה הגרמנית. והזמינו אותי ועוד כל מיני משפיענים, או איך שלא תרצו לקרוא לזה, יוצרי תוכן. והאמת שהיה ממש נחמד, בעצם עשו אירוע כזה של כל החגים שמתקיימים בדצמבר, של הדתות השונות. כמו שאתם יודעים, חנוכה, כריסמס, נוביגוד, שזה לא חג דתי, אבל זה כאילו חגיגת השנה החדשה. ואם יש עוד חגים שפספסתי, אז תגידו לי, אני מצטערת אם שכחתי משהו. גם חברות שלי היו, אז היה סופר כיף. עשו לנו סיור בתערוכות הפסטיבל, וגם היה שם ארוחת טעימות כזאת עם כל מיני מאכלי חגים שונים. ואז אחרי זה הלכנו למושבה הגרמנית, ככה טיילנו לנו שם. איזה מהמם שם, תקשיבו, כל האורות וכל הקישוטים. באמת, אני הרגשתי כאילו אני בחול. באותו רגע אמרתי, מה זה, אני תיירת? כאילו, מה קורה פה? ופשוט כמו שאתם רואים התלהבתי, צילמתי ליטרלי כל דבר שראיתי, הכל היה כזה זוהר וחגיגי, ואז הגיע הרגע הגדול אליו בעצם כולנו התכנסנו, זה שהם הדליקו ביחד איתנו את כל האורות שנמצאים שם, וזה היה מאוד מרגש, כולם צילמו את זה וכזה ספרנו לאחור 10, 9, 8, 7, ובום, כמו שאתם רואים, כל האורות נדלקו, זה היה באמת יפה. מי שעוקב אחריי בסטורי באינסטגרם שלי מוזמנים לעקוב, אז בטח כבר ראה את זה. היינו עדיין רעבים, אז אמרנו יאללה בוא נלך לקניון ונאכל לנו, כי למה לא? אז אכלתי פיצת פטריות כמובן, אתם יודעים שאני שרופה על פטריות, ואחרי זה גם קינחנו ככה בקינוחים, וזהו, הייתי שבעה ומרוצה, והם הביאו לנו בתוך סוג של גרב כזאת, ענקית, כל מיני תבלינים ושוקולדים, ואני כאן סופר עייפה, אז שיהיה לכם יום נפלא, ביי!